עוזי גרינפלד, אני גר בנופי פרת, אני ארכיאולוג המחוז מזה כמה חנה, 15 שנה. זכיתי לחפור פה באתר, קודם כל אני רוצה להגיד, מי שגר פה בטח הכיר את ההתגלגלות של האתר, הוא היה נראה פעם קטסטרופה וחננל ושוש וכולם, שבאים לפה זה התרגשות גדולה מאוד לראות איך מאתר ארכיאולוגי שאנחנו מכירים עשרות ומאות כמוהם, לקחתם פנינה כזאת יפה ועשיתם ממנה אתר מאוד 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 מרשים. אנחנו נמצאים פה בנקודה הזאת, איפה שמגרש החנייה. האתר הוא עצום, הוא ענק. אותו אתר עצום שמתפרס פה, חלקכם עורכים, חלקכם מקומיים יכולים לראות שהאתר הזה שאותו אנחנו חפרנו ועליו אנחנו נפרט, עליו אני אפרט בדקות הקרובות. אם אנחנו נרד לכיוון השביל, שביל הולכי הרגל שיורד מבית הכנסת לכיוון הפלאפל, איפה שהיה פעם הפלאפל, והבית ספר נחשון של בנות זה עוד חלק. זאת אומרת, אנחנו יכולים לראות אתר עצום בגודלו, שחלקו הקטן נחפר, וחלקו עוד לא, כמו שאתם רואים, יש פה את הישיבה, הייתה פה ישיבת, איך קראו לה, חיצים בני חיל. הייתה ישיבת אלון מורה. ישיבת אלון מורה. כן. Okay. והחלום שלנו כארכיאולוגים שחפרנו פה את האתר היה פשוט להמשיך ויום אחד זה יקרה, יום אחד יעברו הבתים הקרוונים של הישיבה למקום קבע ואנחנו נוכל להמשיך לחפור. העושר של הממצא שיש באזור הזה הוא עושר מדהים ומאוד מגוון. כשאנחנו ניכנס עכשיו לאתר אנחנו נראה פריסה של אלפי שנה, של אנשים שגרו פה. אנחנו עכשיו תושבי קדומים, זהו, זה בסדר, רק רציתי להראות את הפרופורציות. זה בית הכנסת שאנחנו רואים אותו פה, והאתר עצמו מתפרס מאוד מאוד גדול. אנחנו, שאנחנו יושבים היום פה בקדומים, אנחנו עוד חוליה בשרשרת עצומה, שהתחילה כבר מהתקופות מאוד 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 קדומות, ואנחנו נוכל לראות את זה באתר. המשיך לכיוון התקופות הרומית, הביזנטית, המוסלמית, והכל פה, הכל בתוך המספר דונמים הקטנצ'יק הזה שנמצא לנו פה עכשיו. אני מבקש, אני מתנצל, אנא קומו, בואו ניכנס. אנחנו מתחילים באמת, אנחנו רצים לאורך התקופות, לאורך באתר המדהים הזה, והדבר הראשון שאנחנו נתקלים בו זה באמת בורות מתקופת הברונזה הביניים, את מישהו שאמר. שהוא שנים. אנחנו מדברים על מהיום 1700 לפני הספירה, זה מגיע עד 2200 לפני הספירה, פחות או יותר, כאשר התקופות, ולא נפרט עליהן, אנחנו יכולים לתעד אותן מתקופת האבן, דרך תקופת הברונזה, דרך תקופת הברזל, ואחר כך התקופות הכתב שאנחנו כבר יכולים להכיר אותן. תקופת האבות בערך. נכון, נכון. ואותם בורות שאנחנו יכולים לראות פה, תסתכלו, יש פה אחד, ופה מתחתנו עוד אחד, ועוד ועוד ועוד. אנחנו מכירים פה לפחות 5-6 בורות כאלה. את התוכנית הזאת לא אנחנו סרטטנו, אלא זה חפירה שנחפרה כבר בסוף שנות ה-70, תחילת שנות ה-80, על ידי דוקטור יצחק מגן. הוא זה שחפר פה ראשון, והוא גילה חלק גדול ממה שאנחנו מכירים היום, ותכף אני אספר על מה שאנחנו גילינו, אבל הבסיס של אותו אתר, מי מסבר לי את האוזן על הקדומים? מתי עלתה לקרקע? חנוכה תשל"ו, יופי. 4 שנים לאחר מכן חפירות. ומי שמכיר את הפרסום, רואה פרסום מדהים של אתר ארכיאולוגי וכמה קרוונים, הכל בשחור לבן, שנמצאים פה מסביב. אין בנייה, אין בית כנסת, אין כלום. זה חוויה מדהימה גם למי שהוא לא ארכיאולוג. סלע קרטון הוא יחסית פריך. לעומת צלע גירני, שהוא הרבה יותר קשה, אבל השכבה העליונה היא שכבת נארי, שהיא קשה, ואז אפשר באמת, כמו שאתה אמרת, לחצוב, וזה יהיה כאילו הכיסוי, ולמטה, אדמה יותר רכה, יותר קל לחפור את הפיר הפעמוני הזה. מאמן, מאמן, זה בדיוק כמו... בדיוק. הקטע הוא שבמרות פעמון, בניגוד לפה, פה זה שימש, הפיר עצמו שימש לקבורה, והפירים היו קטנים. במרות הפעמון משמשים להוצאת החומר. זאת אומרת, אתה עושה חור קטן בנערי ומתחיל להגדיל למטה כדי להוציא את הקרטון על מנת לבנות בנייה. ולכן מערות הפעמון שאנחנו מכירים מהשפלה, מבית ג'וברין, הן מערות עצומות ענקיות, לא בגלל המערות עצמם. היום אנחנו הולכים
שמטיילים ורואים שם מערות נפלאות, אבל סך הכל אנחנו לא צריכים... מחצבה. בדיוק. שכבה עליונה היא קשה יותר. כן, כמובן. אז שאלו האם אחרי קבורה, האם מילאו חזרה את מערות הקבורה, והגיעו איתם, אני קצת מאבד את השאלה שלך, והגיעו איתם ממפלס השטח, אני אומר כמובן שכן. זה בגלל כמה סיבות, גם בגלל שזה קבורה, וקוברים ולא רוצים שמישהו ייכנס לאותה מערה, וגם כמובן בגלל חיות, חיות טרף שיחפרו ויוציאו את מה שיוציאו, ואתם יודעים מה, אפשר לגלוש בלי סוף לכל מיני שיטות כאלה, אבל המון פעמים קוברים גם בתוך קנקנים, בתוך קנקנים גדולים, והופכים את הקנקן על מנת שחיות לא יבואו ויוציאו את עצמו. יש על זה מחקרים בלי סוף. זה לא קשור לכאן, ולכן אנחנו לא נתמקד בזה. עכשיו תראו. מבחינתי, גולת הכותרת. יש כמה גולות כותרת, אבל מבחינתי גולת הכותרת של האתר הזה, זה מערכת בתי הבד המהממת הזאת. התוכנית הזאת זה תוכנית מהממת. למה? כי זו תוכנית שהתחילה לסרטט בשנות ה-80, ואנחנו מסיימים לסרטט אותה עכשיו. זאת אומרת, אותו בית בד, ותכף אנחנו ניכנס עמוק עמוק לבית הבד, ואני מבטיח שלא יישארו לכם שאלות. יש אמן. תכף. אבל אותו בית בד שאנחנו גילינו אותו, אותו יצחק מגן שגילה, גילה את אבן הרכב, אבן השכב, וגילה אולי משהו של ראש המשקולת שנמצאת פה איפה שאני מצביע. אחר כך אנחנו באמת ניכנס המשקולת הזאת איפה שהשחזור. זה מה שאנחנו הגענו לפה בשנת 2006 לחפירות, זה מה שאנחנו ראינו. ידענו שהיה פה אתר, ידענו שהוא כבר נחפר, אבל אתם רואים שפני שטח היה מאוד מאוד גבוה. מה שכן היה, זה היה החדר הזה עם הבורות ואת המשקולת שאנחנו רואים פה עכשיו. במקום הזה, מתחת, מעבר לקיר הזה, היה הר עצום של אפר, ואנחנו אמרנו, איזה יופי, יש לנו פה בית בד, נהדר, עם כל המערכת שלו, ואנחנו התחלנו לחפור אותו. וחופרים, ומגלים באמת איך זה עובד. אתם מורי דרך, חלקכם כן, חלקכם לא, פחות או יותר, באופן כללי נדבר ככה. אם כל כך הרבה בתי בד נמצאים באזור הזה, כנראה שהיה פה... תעשייה עצומה, תעשייה עצומה של שמן. רגע, למה מגן לא הגיע לסלם? בשנת 80 היה לו איזושהי תקלה וקראו לו לחפור בתוך העיר שכם. הוא אמר, אני אעזוב פה, אני אלך לחפור בשכם ואני אחזור הנה. הוא השאיר את החפירה ככה כמו שהיא, ו... 20 שנה אחר כך אנחנו הגענו, בדיוק, בדיוק. הוא הוציא אבל... לא, כמובן שהוא הוציא, הוא עוברת. לא, הוא הוציא את החוברת של כל החפירות שלו. כן, אבל החפורים מגיעים אצלם, לא מפסיקים. נכון. אבל אני הייתי איתו לפני 20-25 שנים פה באתר, וראינו שלושה בתי בד. רגע, יש בתי בד גם למטה. לא למטה, פה באזור בית כנסת, הוא הראה שלושה בתי בד. לא. יש פה שניים, ותכף אנחנו נפרט עליהם, אבל בינתיים אני משאיר אתכם במתח, ואנחנו מדברים רק על הבית בד הזה. ואנחנו רואים ערימה עצומה של אפר שנמצא פה מימיננו, ואנחנו חופרים את המבנה הזה. אני חייב לציין את השם נפתלי אייזיק שחפר ביחד איתי, חפרנו ביחד. אותה מערכת של תעשיית שמן היא מאוד פשוטה, ואנחנו רואים את זה בכל מקום. כמורה דרך, זה אחד, אני מתאר לעצמי, מהשיעורים הראשונים שמלמדים. לוקחים את אותם זיתים. שמים אותם על אבן הים או אבן השכב, איך שקוראים לה, ואותו חמור שמסתובב ובעצם עושה מהזיתים סוג של קווץ'. לוקח את הזיתים, זה השמן הראשוני, אבל הוא נמצא בכבישה הראשונית שלו. לוקחים את אותו קווץ' של אותו שמן זית שנוצר, שמים בתוך הקלים, הקלים זה מין סלים. יש שם הקלים, אז אנחנו נמשיך אחר כך, בסדר. ושמים את אותו רסק בתוך הקלים, ואחר כך השיטה של המשקולת עם הבורג היא זו שלוחצת על השמן כדי שיזרום. אנחנו, אני חושב ש... בורג. אז רגע, רגע, הבורג זה מה שנותן את הלחיצה. אנחנו נעבור אחר כך לאיפה שאתם עומדים שם, ואנחנו נוכל לראות את הדבר הזה יותר טוב, אבל
אם כבר אנחנו מדברים, אז תראו, ככה זה נראה אחרי החפירה לפני הזה, ואפשר ממש ממש לראות ככה, אפשר לראות את אבן הרכב ואבן השכב, עוד לפני השחזור כמובן, אפשר לראות את המשקולת עוד לפני השחזור, ואת אותו מקום, את אותו מקום שבו שמים את העקלים על מנת לגרום ללחיצה. תמיד לאורך כל השנים, ומורי דרך וארכיאולוגים מתווכחים איך בדיוק נעשתה הלחיצה, אז עכשיו אני אסבר לכולכם את האוזן ואני אסביר. אותו בד, בית בד, שבדרך כלל יהיה אורכו 6 מטר, זאת אומרת שאנחנו מוצאים את המשקולת, אנחנו נמצא את הנישה שבה מכניסים את אותו בד פנימה מהצד השני, 6 מטר מהמשקולת עצמה, בונים את הקונסטרוקציה הזאת של הבורג, תמיד שואלים מה זה המשקולת הזאת, היא זזה או לא זזה, מזיזים אותה או לא מזיזים אותה, עכשיו אני אפתור את הפתרון, נגיד לא מזיזים אותה, היא נמצאת בתוך נישה, המשקולת לעולם נשארת במקום, ומה שעושה את הלחיצה זה אותו בורג משוחזר. השחזור פה הוא בסדר, יש מקומות שהבורג משוחזר יותר טוב, שאפשר ממש לראות את הידית, שאפשר לתת את הלחיצה הגדולה כדי שאותו בד ירד, ואותו בד ייתן את הלחץ הגדול על העקלים, ובעצם הוא זורם לתוך אותו בור איגום, ואפשר לראות את זה, אפשר לראות את הבורות איגום פה, וככה נוצר השמן בשני שלבים, בשני תהליכים. ואנחנו מגיעים לפה וחופרים את הקיר הזה, ואפלה ופלה, מתחת לקיר אנחנו רואים רצפה, שאי אפשר לראות אותה פה, אבל שנמשכת, תסתכלו בעיניים. ויש רצפה שנמצאת מתחת לקיר, זאת אומרת אנחנו מבינים שהקיר הזה מאוחר לבית הבד, הקיר הזה נבנה על רצפה שכבר קיימת. ואנחנו אומרים, אם יש רצפה שנמצאת מתחת לאותו קיר, כנראה שיש משהו מעבר לרצפה. ולהפתעתנו הרבה, בואו תראו, ותבינו שהיה פה הר עצום של אפר, של חול, של אדמה. הנה הקלים, מצוין. למה בנו אותו ובאיזה תקופה בנו אותו? אני לא ממש יודע, אני רק רוצה להגיד שלפי דעתי, היה פה בית בד כפול, שתכף אנחנו נפרט עליו, ובאיזשהו שלב, אולי בגלל הפחתה בעצי זית או בזיתים או בשמן, בנו את הקיר וויתרו על מערכת סחיטה אחת ונשארו עם מערכת סחיטה שנייה. אבל מה שמדהים, ואני חייב לשתף אתכם בהתרגשות שלי, זה שברגע שירדנו פה לאורך הקיר, ואנחנו מזהים פתאום עוד משקולת, ואנחנו אומרים, וואו, זה מטורף, הרי בשנות ה-80 שאיציק מגן חפר, הוא חפר ולא ממש הגיע לאן שהגיע, ואנחנו עכשיו מגלים מערכת נוספת של בית בד שנראה כמו אח תאום. זאת אומרת, הוא נראה בדיוק אותו דבר כמו המערכת שראינו אותה מקודם. תסתכלו, זה אותו אבן רכב ושכב, ים וממל, וזאת המערכת של הסחיטה. ואפשר ממש ממש להבין איך זה עובד. יש את המשקולת, ופה זה חלול. פה שמים את העקלים, ועם הלחיצה של הבד, בחפירות הארכיאולוגיות כמובן, שאי אפשר למצוא את הבד עצמו, ולכן הוא שוחזר. ואז בעצם אנחנו מבינים גם שמבחינת הכובד, ומבחינת המערכת עצמה, היא חייבת להיות הפוכה. זאת אומרת, אם אנחנו רואים שהמשקולת במתקן הראשון נמצאת פה, והלחיצה לכיוון העקלים נמצא לכיוון הזה, על מנת שלא יהיה התמוטטויות ועל מנת שלא יהיה כובד על צד מסוים, פה עשו בדיוק הפוך. זאת אומרת, אנחנו מבינים שאותו בית בד נבנה בדיוק באותה תקופה. זאת אומרת, הוא אותה תקופה 100%, ועוד יותר להפתעתנו, מצאנו בסיס של אותו מתקן פריחה שנמצא פה. בתמונות הראשונות של החפירה, זאת אומרת, בסוף החפירה ההיא, המבנה הזה עוד לא היה, אותו אבן ורכב, אבן השכב, אבן הרכב עדיין לא הייתה, זה שחזור שנעשה ביחד עם השחזור מהעץ, אבל מצאנו את הבסיס שלו. זאת אומרת, היו פה כנראה שתי מערכות של פריחה ושתי מערכות של סחיטה. ושאנחנו במהלך השנים חפרנו בתי בד, אני יכול להגיד, ותבדקו אותי, ותבדוק אותי אם אני טועה, שכל בתי הבד הם מאוחרים. הם מאוחרים לתקופה הביזנטית, אנחנו
אני ואנחנו מגדירים אותם בתקופת המוסלמית הקדומה. זאת אומרת, מאה שישית, מאה שביעית לספירה. יש המון הוכחות גם מבחינת הממצא הקטן, וגם מבחינת הבנייה עצמה. אני אתן לכם דוגמה קטנה שלא קשורה לקדומים, אבל זה מאוד מאוד מעניין. אני חפרתי באתר שקוראים לו לטטין. לטטין זה בגבעת זאב. חפרנו כנסייה מהממת. אגב, חנן דיבר על המוזיאון של השומרוני הטוב, הפסיפס של לטטין נמצא בשומרוני הטוב. ובתוך החדרים של הכנסייה גילינו מערכות של בתי בד. זאת אומרת, אותו בית בד שבנו אותו בלטטין, בנו אותו אחרי שהכנסייה יצאה מכלל שימוש. זאת אומרת, באו המוסלמים, השתמשו בקירות, ברצפות של הכנסייה, והכניסו לתוך החדרים את הבתי בד. זה בעיניי אחת מההוכחות היותר מהותיות שאפשר... אבל גם מבחינת הממצא, בכל מקום שחפרנו, וחפרנו המון בתי בד, אם זה בחירבת עלי ליד בית אריה, ואם זה בחירבת שחד ליד נופים וכו' וכו', מצאנו המון בתי בד, ובתי בד כולם, אנחנו מאחרים אותם קצת, מאה שישית, מאה שביעית. לא מצאנו פה משהו ארכיאולוגי שמלמד אותנו על התמשכות התקופה. זאת אומרת, יש מקומות שאנחנו יודעים שהאתר לא נעזב אף פעם. יש מקומות שאנחנו מכירים שהאתר עבר כמו טילים, או טילים שאנחנו מכירים. פה אנחנו מכירים משהו מתקופת הברונזה, ואחר כך אנחנו מתקרבים לתקופה הרומית, מהראשונה לפני, מהראשונה לספירה, וככה אנחנו מתקדמים בשנים. יש תקופה ארוכה שאנחנו לא יודעים. אתה אומר על הזמן של בתי הבד, זה משהו כללי, הבנה חדשה שיש בארכיאולוגיה כללית לגבי כל הארץ או לגבי אתרים מסוימים? יהיו כאלה שהתנגדו למה שאמרתי. ארכיאולוגים יודעים תמיד נורא לריב ביניהם. זה מה שאני חושב. יכול להיות שיגידו, כאלה שיקדימו את זה ב-200 שנה, אבל פחות או יותר, גם אם מישהו יגיד שמצאו בתי בד בתקופה הביזנטית, זה בסדר. אם שאלת מה היה בין הברונזה לבין התקופה הזאת, יש פה איזשהם משקולות של שימוש כלשהו של בתי בד. מה שאנחנו מצאנו זה רק את המשקולות עצמם. השארנו את זה פה, אפשר לראות את זה פה. זה ממש אבנים עם חורים. הן לא קשורות לבית בד הזה, אלא הן לפי דעתי קצת יותר קדומות. בוודאות, לפחות שלוש מערות קבורה שנאטמו יותר מאוחר. אחת בבית משפחת זולדן, רחוב שואה מספר 2. רגע! טוב. רגע, סבלנות! סבלנות! שבמערה עומדת בורי זיצר כילדה שמה. אוקיי. יש תמונות של אשר פורלק. יכול להיות שאני כל כך בונה על הפתעה לעשות לכם, יכול להיות שכולכם יודעים על איזה הפתעה אני מדבר. לא כולם. אבל רגע. לא כולם. רק נסגור את הסיפור של בית הבד, רק בשביל שתוכלו לראות ממש את הרצפה שאנחנו ממש יכולים לראות פה. הקיר הזה בעיניי הוא מאוחר, זה מה שדיברנו, ואותה מערכת שנמצאת בדיוק הפוך, זאת אומרת משני צירים הפוכים. זה מאוד מאוד יפה לראות את המערכת. סימטריה. גם סימטריה וגם בית הבד, שהוא היה עצום בדרך כלל שמוצאים, מוצאים מתקן אחד, משקולת אחת, מתקן פריחה אחד, אבל... הבית חרושת. ממש. הבנו שחופרים בית בד, הכרנו את זה מתקופת מגן, ומצאנו פה עוד בית בד עם המון המון ממצא, עם קנקנים שלמים וכל מיני דברים מאוד מאוד יפים. אבל עכשיו אנחנו מדברים על ההפתעה. תראו. ממש מתחתיי, יש פה מערת קבורה מהממת. רואים אותה מהשביל. מהממת. עכשיו, לא ראו אותה בכלל. אנחנו חושבים לפתוח אותה. אתם יכולים לראות אפילו את החרסים שהשבוע קצת שיחקנו בהם. מערת קבורה שבזמנו שאנחנו חפרנו אותה, אנחנו החלטנו לסגור אותה. בגלל כל מיני בעיות שאתם מכירים, או אתם מכירים בעיות מהחדשות, אפילו מהיום. אבל לא ידענו מה מחכה לנו. ומערת הקבורה עצמה... מצאנו אותה כאילו שאותו בעל המערה או ראש המשפחה... נסגרה אתמול. בדיוק. זה כאילו נסגרה אתמול. אנחנו מגיעים ואנחנו רואים את... והכל פה, אתם חייבים להאמין לי, אנחנו החלטנו בינתיים לא לפתוח את זה עד. ואותה מערה שאנחנו נכנסנו אליה, אנחנו מגיעים לאבן גולל. מדהימה שאפשר לראות אותה פה, שאת לא יכולה להאמין בכלל מה זה חתומה, ותכף אני אראה לכם מה מצאנו בפנים. אבן גולל. גולל. סליחה, תודה חננאל. בספירות של מגן כל זה היה מכוסה? מכוסה לגמרי. הכל היה מכוסה מפה
והלאה. זאת אומרת, את המקווה, שתכף אנחנו גם אליו נתייחס, הוא כבר הכיר. אז יצחק לא ידע ביחס לקיים. נכון, נכון, לגמרי. ואותו אבן גולם, כן? שנמצאת, אתם מבינים, אתם מכירים איך זה פחות או יותר בנוי? זאת אומרת, יש פתח למערה, יש אבן עגולה עם נישה, שבסך הכל מי שרוצה להיכנס לתוך מערת הגבורה, מגלגל אותה, מגלגל אותה ימינה ושמאלה. הייתה אבן קטנה ששמרה על הפתח של הכניסה של אותה אבן גולל, ואני לוקח את האבן הזאת, וזה לא לוקח אחרי שניקינו את כל האפר, וזה לא ממש קשה, אני מושך את אותו אבן קטנה, אני שם אותה בצד. אתה מעצור בעצם, נכון? בדיוק, זה מעצור, ומגלגל את האבן גולל, ונכנס פנימה לתוך מערה, לא שדודה, שפשוט מחכה לי 2,000 שנה. ועוד 120. 2,000 שנה ועוד 120? מחכה לי. מחכה לנו, שנבוא ונחפור. לא, אני לא מתכוון, יש לי מקום אחר, קבעתי מקום אחר. ואנחנו מדברים על מערת קבורה שומרונית. למה אני אומר שומרונית? כי התקופה היא תקופה פחות או יותר רומית, אבל הממצא הקטן בפנים, שתכף אנחנו נוכל לראות אותו, מיוחס בדיוק בדיוק לתקופה השומרונית. ובואו נספר לכם סיפור, נפתח איזשהו סוגריים. לפני המון שנים אני מקבל מידע על שודדי עתיקות בסבסטיה. ושודדי עתיקות בסבסטיה, אנחנו עומדים בשווה שומרון עם משקפת, ורואים אותם עם טרקטור, עם בגר גדול, עם הקף האחורית, באים ושוברים גגות של מערות קבורה, נכנסים פנימה, לוקחים כל מה שיש, וממשיכים הלאה למערה הבאה. זה קטסטרופה, מה ש... יש לנו מלחמה יומיומית עם השודדי עתיקות, זה הרצאה בפני עצמה, זה מטורף. בסבסטיה זה בכלל... בסבסטיה, בנקרופולי של סבסטיה, יש מערות גבורה סופר מפוארות, ומה שאנחנו לא מספיקים לחפור, הם שודדים. והגענו עם חיילים, והגענו עם כוח לנקודה הזאת, הם כמובן ברחו, אבל מה שהם לא הצליחו להוציא זה אותו סרקופג. סרקופג זה ארון קבורה מהמם, גדול, מסודר. יש כאלה סרקופגים יותר מפוארים, פחות מפוארים, עם כיתוב עליהם, בלי כיתוב עליהם. אבל אנחנו נשארנו שם שמירה לאותו לילה, למחרת בבוקר באנו, עם טנדר, עם זה, עשינו חפירה מסודרת, והוצאנו את הסרקופג הזה על מנת לקחת אותו איתנו. ואז מגיע אליי... בן אדם נחמד, אינטליגנט, מדבר איתי באנגלית, זקן יפה, משקפיים, לוחצים את היד, והוא אומר לי שהוא ממשטרת התיירות הפלסטינית. ובוא נעבוד בשיתוף פעולה. ואני לוחץ לו את היד, והוא נותן לי כרטיס ביקור, ואני נותן לו כרטיס ביקור, וזה נהדר, ואני כל כך מאושר מזה שאפשר לעבוד בשיתוף פעולה נגד שוד העתיקות בסבסטיה ובכלל. ואז אנחנו ממשיכים את החפירה, מעמיסים את הסרקופג ולוקחים אותו איתנו. ובאותו ערב, בכל החדשות, גם בטלוויזיה, גם ברדיו, בעיתונות הפלסטינית, יהודים שודדים עתיקות בסבסטיה עם תמונה שלי ותמונה של ארון קבורה הזה, וככה בעצם התחיל שיתוף פעולה, ואחרי 4 שעות שיתוף פעולה הזה... עכשיו תראו, ולמה אני מספר? למה אני מספר? כי גם לא הוצאנו את זה. זאת אומרת, עכשיו, בזמן אמת, הסרקופג הזה נמצא פה ממש מתחתנו. לא הוצאנו אותו, זאת אומרת, בשביל להוציא אותו היינו צריכים לשבור ולפרק ולהרוס את הגג, והחלטנו להשאיר אותו לדורות הבאים. וזה פה, וזה עדיין פה. אז אני אמרתי שאפשר לפתוח את זה, זאת אומרת, יש איזה דיון בינינו, האם לפתוח או לא לפתוח, כי יש מערות קבורה שאפשר להיכנס אליהם, כי המערת קבורה, ותכף תדפדפי בתמונות ותוכלי לראות, מערת הקבורה היא באמת חפורה. זאת אומרת, אין איזה שוד או משהו כזה, וככה זה נראה, ככה זה נראה הכוחים. אם אתם זוכרים את התוכנית הראשונית, את התמונה הראשונה ששושר עתה, אז יש ממש כניסה עם אבן גולל, עם חדר אמצעי, עם כוחים, 3 כוחים מצד ימין, ועוד כוח אחד מקדימה, ועוד כוח אחד מצד שמאל, ובעצם זה מערת קבורה עם 5 כוחים, כאשר אותו סרקופג נמצא באולם המרכזי. את יכולה להעביר, אין בעיה. אולי אפשר לשים קיר זכוכית עם פרוז'קטור שיראה את זה. ואז לא צריך להיכנס. בשמחה. רעיון טוב, לא? רואים את זה, אם הספיר. כרגע לא, אנחנו צריכים לפתוח את זה, אבל אפשר, אבל צריך. אין ברירה. וזה מה שמצאנו בפנים. עכשיו תחשבו על אותו סרקופג. למה יש בקבוקי זכוכית? למה יש בקבוקי זכוכית? בושם, בדיוק, שומרוני 100%. דבר הכי מרגש, ואני
כבר כמה שנים אני לא חופר פה, 15 שנה, כל פעם שאני נמצא פה יש דבר אחד נורא חשוב שאני מצטער עליו, ואתם חייבים לסלוח לי, שאני נכנסתי פנימה לתוך מערת הקבורה, וגלגלתי את אבן הגולל ונכנסתי פנימה, הנר הזה היה על המדף. הוא חיכה לנו על המדף של, יש מדפים מיוחדים כאלה של, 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 של מערת קבורה. אותו בן אדם, אותו בעל מערת קבורה, אספו, חיבה את הנר, סגר, ואני, ואנחנו נכנסנו לזה 1,500 שנה. מה? נשאר שם. אז זהו, בלי שמות, האמת היא שלצערי, בלי שמות, בלי כלום. שמן. שמן, חשבתי נשאר שם. פתילה ושמן. ולא צילמתי. זאת אומרת, כל כך התרגשתי. ובאתי ולקחתי את הנר כמו שהוא, ואחר כך אמרתי לעצמי, אולי אחר כך אני אחזיר אותו בשביל התמונה. אז לא, בדיוק, תחזיר. בדיוק. אז אני מתנצל בפני כל המורי דרך, זה היה יכול להיות תמונה מהממת, שאתה נכנס לתוך מערת קבורה ונר מחכה לך על המדף, אבל מרוב התרגשות ומרוב זה, אני פשוט לקחתי. אצל שומרונים או רומים יש את הסרקופג. הסרקופג הוא סרקופג שהוא קבורה ראשונית. אבל איך אנחנו, כשאנחנו מכירים, מגיעים למערת קבורה יהודית, איך אנחנו מזהים 100% שזה יהודי? יש גלוסקמאות. הגלוסקמאות זה כבר איסוף של העצמות ושימורם. בדיוק. עכשיו על הגלוסקמאות. על הגלוסקמאות, המון פעמים יש באמת השמות של, אז אותם בקבוקי בושם הם פשוט לצורך ריח. שיהיה ריח נעים שנכנסים לתוך מטהרי אוויר. לא היה שום ריח, עברו כבר 2,000 שנה מאז, גם שמן לא היה. יש פה בחפירות המון בורות מים, וזה היה אחד מבורות המים היותר קדומים, כאשר באו השומרונים והכשירו את אנחנו מכירים את השומרונים. אתם יודעים, יש ויכוח לא נורמלי במחקר לגבי מקוואות שומרונים ולגבי מקוואות יהודים, מה ההבדלים ביניהם. אין המון הבדלים, העניין הוא שעד היום השומרונים, אותן שומרוניות שטובלות, הן טובלות במים שלאו דווקא שאובים. זאת אומרת, במים שאובים, לא בניגוד, בניגוד למקוואות היהודיים, וגם פה כנראה שאותו מקווה שאנחנו יכולים לראות אותו פה, ממש קלאסיקה, עם הטיח, עם המדרגות, עם הכל, עם, יכול להיות אפילו עם עוצר, שנמצא צמוד אליו, שזה בעצם אותו בור מים, עוצר, סליחה, עוצר. קודם היה גולל וגולל, ועכשיו זה עוצר ועוצר. יש עוצר של מוזיאון. נכון, זה עוצר. ואותו עוצר, כנראה שזה היה מקווה שומרוני, בגלל, אולי, אתה יודע, אתם יודעים, אפשר אולי לחשוב על איזשהו מבנים, איזשהו מרזב שהביא את המים, אבל במאמר, בלי להשוויץ, תסתכלו במחקרי יהודה ושומרון, סדרת ספרים אדירה. דוקטור יעקב אשל. אשל, אז יש מאמר שלי ושל יובל פלג על מקוואות שומרונים, שאנחנו מזכירים גם את המאמר הזה, וזה מאוד מאוד, זה ממש מחקר משווה בין המקוואות. וכמו שאתם יכולים לראות, המשפט הראשון שאני אמרתי לכם, הלוואי ואנחנו כארכיאולוגים יכולים להוריד את זה, הממצא אמור להיות מהמם ואולי לדורות הבאים. אני רוצה לספר לך שבית הכנסת היה בגבעת הראשונים, תכף אנחנו נגיע לגבעת הראשונים, אליה יצאו הוותיקים ממחנה קדום, ממחנה צבאי, לגבעה פה. ויש בית כנסת, וכשרצינו לפרק אותו ולבנות באותו מקום בית כנסת, אמרו לנו, אל תיגעו בזה, כי למטה יש עתיקות. עתיקות. ברגע שתסירו אותו, לא תוכלו לבנות. ולכן זזנו לפה, ולדעתי גם הוא. גם הוא עומד על עתיקות, כן. וכמה משפטים אחרונים לגבי העץ תאנה, אתם יודעים, בכל מקום שאנחנו עושים סקרים ארכיאולוגיים, המון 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 פעמים שאנחנו מגיעים לשטחים פתוחים ואנחנו רואים עצי תאנה, אנחנו יודעים שעץ התאנה צומח בתוך חללים, בתוך בורות, אולי בורות מים, ואותה מערה שאנחנו, תראו, פעם, לפני 15 שנה, אותו משטח שנמצא היה הרבה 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 יותר קרוב. זאת אומרת, אתם תוכלו לראות תמונות עם ממש פתחים לתוך המערה. במהלך השנים הייתה התמוטטות. הייתה התמוטטות של האדמה. וגם את, נכון, וגם את זה אנחנו צריכים איכשהו לדאוג לראות איך לא תהנה עוד התמוטטויות. אבל בתוך המערה הזאת הייתה מערת יחסון מדהימה עם כלים מהתקופות היותר מאוחרות. פחות או יותר אני יכול להגדיר שזו תקופה שאותו בית בד עבד. מערה ענקית, ויש פתחים, אפשר לראות.
זה עוד מרכיב בתעשייה. בדיוק, זאת אומרת, מערת יחסון, היינו מביאים מראש בבוקר ארגזים, כי ידענו שאנחנו חוזרים הביתה עם, עם, עם כלים, זו הייתה התרגשות לא נורמלית. אני אסכם פה ואני אגיד ככה. השטח הזה, שטח אם, שנחפר בהתחלה ידי מגן, ואחר כך אנחנו המשכנו. יש עוד אתר שנמצא פה לאורך השביל, ובבית ספר נחשון לבנות, עוד בית בד, גם שנחפר, וגם... אני אמרתי שיש בו חלקים חד משמעית שומרונים, גם מערת קבורה שומרונית, גם המקווה שומרונית. בגלל הממצא, בגלל הצורה של הסרקופג, בגלל הצורה של הקבורה, בגלל המקווה שאין לו את העניין של המים השאובים, אנחנו מגדירים, וזה מתאים לנו גם מבחינת התקופה, יש פה מטבעות מהתקופה הזאת, זאת אומרת, לא הכל הוא שומרוני, חלק מהאתר, ובשביל זה האתר הוא כל כך עשיר, שיש בו חלק שומרוני, חלק מוסלמי, חלק ברונזה וכו'. הישוב הזה עבר חורבן, אני חושב, בתקופה השומרונית, ואחרי זה השתקם עוד פעם. כל היישובים השומרונים עברו חורבן בתקופה של זנון, המאה הביזנטים והשומרונים. היום אתם תבואו להר גריזים ותגידו לשומרונים ביזנטים, הם ירצו, הם משתגעים. עד היום לא יכולים לשמוע את המילים האלה על הנוצרים, הם פשוט מתאהבים אותם ברמה של, שכאילו הקרב מול זנון היה היום. אבל זה סיפור אחר של הר גריזים. איזה בקבוקונים? לא. שכבת חורבן מצאתם? לא, בכלל לא. נמצאים הכי מאוחרים פה? בית בד. איזה בקבוקונים יכולים להיות של דמעות? איסור דמעות? לא. אולי כן, זה רעיון נורא מקורי, אבל אף פעם לא חשבנו על זה. אולי כן. מאוד נוצרים. אולי כן. זה סוג אחר של בקבוקונים. אני לא מכיר. אם הבקבוקים יכולים להיות בשביל דמעות ולא בשביל בושם. אמרתי אולי, זה מאוד מקורי. אני חושב שסיימתי. כן, לפי הממצאים פה אתה יכול לדעת איך היה יישוב. זאת אומרת, אם יש לך בית בד, יש לך מערות קבורה, אתה יכול נגיד לדעת לאיזה כיוון היית הולך? לא, אבל אני יודע שזה עורף חקלאי. זאת אומרת, אני יודע שהיישוב לא היה פה, אלא היה בסמוך. זה לא כל כך משנה אם הוא היה פה מתחת לישיבה הזאת, או מתחת לבית הכנסת, או מתחת למבנים. אנחנו יודעים שזה עורף חקלאי. וגם קבורה היא בעורף. לא, 100%. לפי האתר האדיר, יש מקומות שהם מחוץ, יש מקומות שפה. פה זה נורא מפתיע, אבל אתם רואים שיש... לא, איזה תעשייה מחוץ להם? בסבסטיה, שוב פעם אני מצטער, כי אני חפרתי הרבה בסבסטיה, אבל יש את הנקרופוליס הענק שהוא בעצם מסביב לאתר עצמו. יש את האתר עצמו, ואת המבנה והכל, והמערכות קבורה הן מסביב. זאת אומרת, זה מאוד שונה, הם לא קוברים ממש בתוך הבתים. בתמונות, את שני הנרות השלמים היפים בשביל להציג בתמונה. נכון, אתה יכול לזהות המון דברים. שומרוני. אני בלי משקפיים, אז אני מתנצל, אני שם משטרה כדי שאני אוכל לשמוע אותך. שאלה של חצי פוליטית, אבל באמת לא בפן הפוליטי. בכלל ובעצם בחנניה, האם במינהל האזרחי, אתם, יש לכם חוסן קשבת, בנושאים שלכם, א', עזרה בתחום המקצועי, ב', כשזה מתנגש עם, אתה הזכרת את הסיפור, אולי זה חנן, אני לא שמתי לב, לא יודע איך להגיד לך, אותו ישמעאלי בסבסטיה, כן, שאחרי זה ראיתם את זה בתקשורת הפלסטינית, בדיוק בצורה הפוכה. מה המינהל האזרחי נותן לכם, גם מבחינת גיבוי, בהקשר הזה. תראה, אנחנו עובדי המנהל האזרחי. מצד אחד אנחנו עם הכובע של רשות העתיקות, מצד שני עם הכובע של המנהל האזרחי. אנחנו עבור, כשאני אעשה סקר, לא חשוב איפה, סליחה, כשאני אעשה סקר, אני אקבל ליווי צבאי, אני אקבל את כל התמיכה, אין שום בעיה, אין שום עניין פוליטי. אנחנו מתעסקים אך ורק בארכיאולוגיה, אנחנו מתעסקים בשטחי C בלבד, אבל גם אם זה באזורים עם התיישבות ערבית, גם אם זה אזורים עם התיישבות יהודית, אנחנו לגמרי משתדלים. אבל לגמרי נקיים ארכיאולוגיה נטו. לפעמים יש כל מיני דברים שיש כל מיני התנגשויות. אנחנו לוקחים צעד אחורה, ואני אומר, אני ארכיאולוגיה. לא מתעסק בשום דבר שהוא פוליטי. יש לך בעיה כזאת עם הישמעאלים, אתה בא בטח
אז יש את יאב, יש יותר נפלטים, יש קמת, יש קטן. ועובדים בשיתוף פעולה. כן, עובדים גידול. מה את משמעית? טוב. תראה, שטחי C זה באחריותנו המלאה. מה? שטחי C באחריותנו המלאה. לפעמים אנחנו רואים דברים שקורים מבחינה ארכיאולוגית בשטחי B ו-A, וכואב הלב. ואנחנו עומדים עם משקפת ומסתכלים על הרס עתיקות שקורה במקום שאנחנו לא יכולים להושיע. ואני לא יכול להיכנס, גם אם אני מאוד רוצה, גם אני לא אקבל ליווי צבאי, וגם אין לי סמכות, לצערנו. עכשיו, אנחנו נכנסים פה לפוליטיקה, אבל אני, אתה רואה, אני יכול לעבוד בשטחי סיל, ובשטחי סיל יש לנו את כל האחריות ואת כל העזרה שאנחנו צריכים. ובמקומות שיש בהם שוד. יש בכל מקום שוד, וזה רוב היום-יום שלנו. אנחנו במערבים בלילות, אנחנו במעקבים, בתצפיות, שוד עתיקות, זה הפך להיות משהו כנראה מאוד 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 פופולרי. מאוד פופולרי, וגם כנראה מכניס לנו קצת כסף, ואנחנו מתעסקים עם זה המון. המון. יש גם עונשים. סליחה? יש גם עונשים, יש הרתעה, יש אתם עוקבים, בסדר. כן, התשובה היא כן, כבר לוקחים את זה, יש כבר תלונות במשטרה, ומעצרים, ועונשים, ואנחנו עובדים מאוד מאוד קשה בנושא הזה. שאלה על מקומות, דיברת על מקוואות של שומרונים שהם בעצם לא, אין להם מערכת שמשמרת מים לא שאובים אלא אפשר גם שאובים וכו'. נכון. בהקשר הזה, אני סתם, אני עובד בארגזים ואני יודע ששם לא מצאו... משם אני מכיר אותך. אני יודע ששם לא מצאו... שרפה יסימון. לא מצאו שם מקוואות בכלל. זה בגלל שבאמת אין צורך דווקא במקווה או ש... אילן? אילן מנהל הר גריזים, הוא יכול להגיד לנו על הר גריזים, אני לא יודע לענות לתשובה הזאת, למה אין? אני יודע שאני חופר חפירה ארכיאולוגית ומוצא מקווה, ואני יודע להגיד שיש, אבל לא יודע להגיד למה אין. אני רוצה לדבר אולי זה גם, עוד שאלה שאני חושבת שאני גם רוצה לשאול, אבל אני לגבי המקווה, למשל בבתי הכנסת השומרונים, קצת תקופה יותר מוכרת, אנחנו כן רואים מקוואות. התקופה ההלניסטית לא, ותקופות מאוחרות יותר כן. בתקופה ההלניסטית בעיקר אתה רואה שם אמבטיות. זאת אומרת, ההיגיינה הייתה קיימת, אבל לא במובן שאתה מדבר על הטהרה כמו של מקווה אישית או דברים כאלה. זה פחות קיים. אז אולי זה גם מתקשר, אני לא בטוחה, אבל מהסיור שלנו פה, אני בעצם מבינה שכשאתה אומר אתה, או שאנחנו אומרים, אתה לא אמרת את זה. כשאנחנו אומרים אתה שומרוני, אנחנו מתכוונים להגדרה, לחלוקה תקופתית, יותר מאשר אדמונד. נכון. כן? אלא אם כן, יש מקומות מובהקים שומרונים, בתי כנסת שומרונים שאנחנו מכירים אותם עם הקשר העין לכיוון הגריזים, יש דברים מובהקים שומרונים. אבל כשאנחנו במקרה הזה של כתבום למשל, אומרים... עוד לא מצאנו את הבית כנסת, אם זה מה שאת שואלת, עדיין עוד לא מצאנו את הבית כנסת. כשאנחנו אומרים אתר שומרוני, אנחנו מתכוונים שזה בתקופה הביזנטית, וזה... ויש פה ממצאים מהתקופה השומרונית. לא, אני לא שואל לך, כמובן. אנחנו מתחלפים? לא, לא, לא. עכשיו, זה שאלו אותך עוד שאלות. הנושא האתני הוא בעיה. זה אחד הדברים שאני מתעסק איתו. זה אחד הדברים ש... אני אומר, הנושא של אתניות וההגדרה של אתניות היא קצת בעייתית, במיוחד שאנחנו מתייחסים לדברים שאנחנו רוצים לזהות אותם לפי ה... ממצא החומרי ולאו דווקא לפי הכתובים. זה במקרה הדוקטורט שלי על הנושא של האדומים, אז אני משליך מפה לגבי הנושא. בדיוק. כן, בדיוק. על הכיבוש החשמונאי והגיור שלהם ואיך זה בא לידי ביטוי וכו'. אבל אצל השומרונים, כשאנחנו מסתכלים על השומרונים ויש לנו את האתר הכי גדול, נגיד זה הר גריזים, ששם זה עיר מקדש, כמו שכינו אותו וכו'. שאנחנו מכירים אותו מהתקופה ההלניסטית עד החורבן של יוחנן אורקנוס, שהעיר הזאת פשוט נהרסת, ואחרי זה יש סוג של פער, ואנחנו רואים את השומרונים בתקופה הביזנטית. במקומות אחרים. מה? במקומות אחרים. לא, אנחנו רואים אותם בשומרון, אבל היו קהילות שאנחנו רואים אותם שהיו גם מחוץ לתחום של שומרון. למשל, כמו בשעלבים, יש לנו שם בית כנסת עם כתובת בכתב השומרוני. בעזה היה, בבית שען גם כן הייתה קהילה שומרונית, זאת אומרת, אנחנו רואים סוג של מקבצים
שאתה מוצא שם תושבים שאתה יכול לזהות אותם, נגיד לפי כתובות, אז אתה רואה את הכתב השומרוני או דברים שכאלה. אני אתן לך דוגמה, למשל אני חפרתי בנהרן, בנהרן ידוע כיישוב יהודי, ומצאתי שם נר עם צלב. אז הוא אומר, מה, זה כבר לא יישוב יהודי? יכול להיות שהיה תושבים שחיו יחד, יהודים ונוצרים חיו יחד באותו יישוב, אבל יכול להיות שגם השתמשו, כי זה מה שהיה בשוק. אז יכול להיות. אצל השומרונים באמת ישנה הקפדה. אז כמו שאמרתי, גם במקרה הזה של הבית כנסת, והנושא של הפסיפסים, אנחנו רואים את הבתי כנסת שהכיוון שלהם שונה ממה שאנחנו מכירים בתקופה הביזנטית. אצלנו תמיד זה כיוון ירושלים, כניסה צפון, חוץ מיהודה שם, שהכניסה היא מצד מזרח, כמו בבית המקדש, כהנים, סיפור זה. אבל אצל השומרונים אנחנו רואים בתי כנסת שהם שונים. זה לא בזיליקות כמו שאנחנו מכירים, אלא מבנה אורך אחד. זה לא אותם בתי כנסת עם הסתראות ואולם התווך והאפסיסים שיש לנו שם. זה די שונים, אתה יכול לזהות את האוכלוסייה לפי הסוג של זה. אז ואני שוב חוזרת כדי לוודא שאני מבינה נכון. אוקיי. כשאנחנו כאן במרחב הזה של הר השומרון, רואים יישוב מהתקופה הביזנטית שהוא לא נוצרי, אז אנחנו קוראים לו בגדול שומרוני. אני אוסיף על זה עוד משהו, בסדר? איך ההגדרה בכלל של האתניות שהייתה? יהודים, השם מה הם נקראים יהודים? הלא אנחנו פעם היינו עבר הירדן, היינו אבירו, היינו אפירו, והיינו ישראל, ופתאום קוראים לנו יהודים. אז בתקופה הרומית הדבר הזה התבסס, שהסופרים הרומים קראו לאוכלוסייה על שם האזור. אז מי שגר באזור יהודה נקרא יהודי, מי שגר באזור אדום נקרא אדומי, מי שגר בשומרון נקרא שומרוני. אז זאת אומרת, בדיוק. האפיון שאנחנו מכירים זה לפי התרבות שאנחנו פחות או יותר מגדירים אותה, אם זה לפי נרות, זה לפי בתי כנסת, לפי הפסיפסים ודברים שכאלה כאלה. יש לי פה מפה, אני אראה לך שכל יישובי השומרון באזור ירושלים. זה אדם זרטל. מה אתה רואה פה? של זרטל. באזור ירושלים אין, באזור יהודה אין, באזור הגליל אין, בעיקר בשומרון, רואים פה את זה ברור, תראו כולם. לא, ברור, אני דיברתי על יהיו קהילות שיצאו מחוץ לאזור. טוב. תודה. תודה לכם. תודה רבה. חבר'ה, תמשיכו ליהנות מהערב.